בנות, תהיו איתי רגע. גם אתם בנים. זה נוגע גם אליכם, זה נוגע לכולנו. נניח שמישהו חוצה את הגבול איתך. חוצה. מנקה במשרד שבשעת לילה מאוחרת נצמד אלייך באיזה קיר אחורי ומתחיל למשש אותך בניגוד לרצונך. ונניח שהתגובה שלך הייתה רפה. משהו כמו די. אז למחרת אותו מנקה תופס אותך בחדר אחורי ואונס אותך בברוטליות. והתשובה שלך הפעם עוד יותר רפה. משהו כמו די. כמה זמן לדעתך ייקח עד שאותו מנוול יבוא עם החברים שלו לבצע בך אונס קבוצתי? מחשבה מזעזעת, נכון? אז לא, זה לא קורה לבחורה. זה בדיוק מה שקורה למדינה שלנו כרגע, בגדר הגבול עם רצועת עזה. הם חודרים, אנחנו מניסים אותם לאחור. למחרת הם חודרים וחותכים את הגדר במספרים גדלים והולכים, אנחנו משתמשים באמצעים לפיזור הפגנות. הם רוגמים ג'יפים של צהל, והג'יפ טס במורד הכביש ונעלם. היום הם 70, מחר הם יהיו 700, מחרתיים לא יודע, אולי 70,000, אולי ביניהם יהיו אנשי חמאס מאומנים. והמדינה מאססת, מתלבטת. חציית גבול חמורה יש לקטוע בעודה באיבה. רק ירי חי יצנן את הבעירה הזאת. הספיקו לנו המסתננים מאפריקה. גדר זה גבול, והחוצה אותו או מתקרב אליו לעת הזו שם נפשו בכפו. נקודה.